יכול לדבר עכשיו. ותשים מנצנה. מנצנה? מה זה זה מאצבעות? מנצנה. לא חשבת משהו אחר? לא קונקונן, אבל מישהו שינצנה. בטח אני המצלמה רועדת, כאן אני צוחקת. ותגידי משהו. אני לא אגיד כלום. טעים לך? כן, טעים לי. גם לך טעים. תחייך, צ'יז. אל תגיד איריס, תשמעי כבר! רות, תפסיק כבר! טאדה! דנה! תגידי צ'יז. נו? תגידי צ'יז. זה מצלם. זה וידאו. אז תעשי כמו מלכה, למה מחר אני לוקחת את זה לדודה קוני. נו, אני לא רואה אותך. I know, but I want to